וראיית פלורנטין על הבוקר. פרויקט יוקרה של אילן פיפקו, מאדריכלים מפורסמים, חשובים, משרדי האדריכלות הגדולים. Live, love, love, כנאפה. אז יש פה הכל, בחלק התחתון, מחנויות בגדים, יש סדנאות יצירה, כמו מתנס כזה. יש פה את בי, יש קונסה של קוסמטיקה ומוצרים יום ימיים שאנחנו מכירים. יש פה את לנדבר יותר למעלה, פה את הגלידריה ונסגרה פה. מה היה פה? מין סגנון קצת שוני אחר, איזה מין המבורגריה. טוב, זה של לנדבר עוד פתוח. אולי את הדולב, דולב, יפה, שהוא שולט פה. ממש חוץ לארץ. סביבה הרביעה, פה יש מבנה אחד, זה השני, זה השלישי, זה הרביעי.